רבותיי, מי שצריך למות, מת. שבוע שעבר נסעו פה אנשים מהשכונה למירון, חזרו בבוקר, עשו תאונה קטלנית, נכנסו רבותיי במהירות שלא יודע, בכביש 6, מה זה מהירות נוסעים בכביש 6? 120? נכנסו במחלית של דלק, רבותיי, מי שרואה את האוטו, את הג'יפ הזה, לא מאמין שיצא משם עכבר, עכבר יוצא משם מת. שבע אנשים, כולל תינוק קטן, כולם חיים, כולם היו במצב קשה, חלק קל, כולם כבר אחרי הסכנה, כבר כולם לא בסכנה, יצאו כולם מטיפול נמרץ. עומסי כבר חזר הביתה. היום, לא יומן כספה, אנשים שהגדירו אותם ביום חמישי, זהו. רבי שמעון, הלכת לרבי שמעון. לא, אני לא אומר מכאן, אני באמת זהיר פה. אני מאוד מאוד רוצה באמת לעמוד פה גם על נקודה שצריכים לשים עליה לב. לפעמים אנשים גם מגזימים. לא שאני מדבר עליהם. אנשים לפעמים מגזימים. נוסעים לרבי שמעון, לא משנה לאיפה. לא ישנים כל הלילה ונוהגים חזרה. מי ישן לך לנהוג חזרה? סלח לי, מי ישן לך לנהוג חזרה כשאתה עייף? אתה רוצח. לא, רבי שמעון איתנו. אם רבי שמעון יכל להוריד לך, יוריד לך למטה, נותן לך נלום לתוך הראש. מה זה רבי שמעון איתנו? היית שואל עכשיו את רבי שמעון לחיים אחותו, מותר לי לנהוג או אסור לנהוג? אסור לך לנהוג. עייף, אסור לו לנהוג. מה אתה נוהג? ועוד יש לך שבע אנשים באוטו, איזה אחריות זאת? אתה יכול או להרוג אותם, או להרוג אחרים, או גם אותך וגם את האחרים? מי הרשה לך לשבת ליד הגה? תגיד לי אתה. רבותיי, אני רוצה לתקן פה טעות נוראה ועיוות של אמונה מטופשת. זה לא אמונה. מה קרה לך, רבי שמעון? זה לא אמונה. רבותיי, זה נקרא הוללות. כך כותב המסילת ישרים. זה לא אמונה. אמונה זה ללכת בדרכי השם, בדרך הטבע, ישר. תנוח, תישן, תיסע. אל תיסע ככה. אבל מה אני רוצה לומר לכם, רבותיי? לפעמים אנחנו מעוותים דברים, אבל מה אני רוצה לומר? תסתכלו. יש כאלה ישאלו, מה חזרו מרבי שמעון, אה? הלו, מי יודע מה היה יכול להיגמר שם? תראה איזה ניסים של הקדוש ברוך הוא, פלא פלאות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו מגיעים למקסום הכוחות שלנו. אנחנו מטפסים ועולים, מטפסים ועולים. אנחנו עכשיו סופרים ספירת העומר, עוד אחד ועוד אחד. זה כל אחד עוד דרגה בסולם ועוד דרגה בסולם. הרבה פעמים אני לא רואה את זה, והרבה פעמים אני יכול לראות גם אולי הפוך, אני עושה ואני מקבל הפוך. הפוך על הפוך, אני עושה טוב ואני מקבל זפתה. הלו. אף אחד לא ייתן לך להגיע כל כך מהר לפסגה.